אירה? נינה? אירה? חייב קצת אוויר. מה, יומיים רצוף במערה הזאת, השתגעתי. תקשיב, אני יודעת שזה קשה, אבל ממש עדיף שלא תסתובבו בחוץ. כן, אבל הסיגנה אצלנו. אבל אולי יש עוד סיגנה? אנחנו לא יודעים מספיק על האגניסים. אז מה כן אנחנו יודעים על האגניסים? אנחנו יודעים שלפני אלפי שנים הייתה להם גישה לתאשיה. הייתה כאן אבן שנקראה לארגו, שהיא הייתה מקור הכוח שלהם. האגניסים היו מגיעים לכאן לעשות טקסים. לפני אלפי שנים היה קרב בין הקדברות והאגניסים. והקדברות ניצחו. ננהלו אותה שבלחש קדברי. ומאז רק מי שיש לו דם קדברי יכול להיכנס לתאשיה. ולמה הם רודפים אחריי? ואיך אני יכול להתגונן? אנחנו נדע הכל הרבה יותר טוב אחרי שתקבל טבעת. מה הקשר לטבעת? אחרי שהפכתי למגנה, קיבלתי את הלאבו שהראה לי מה אני אמורה לעשות עם הגרומלים. לאבו? הלאבו הוא אחד הכבישים של התאשיה. הכל התבהר אחרי הטקס. הבאתי לך אוכל. תיאבון. אני יכולה לדבר איתך רגע? כן. כן, בטח. קדברה, עונה אחרונה. עכשיו חינם ב-SVOD Kids, ספריית טימיק.